ירקות שמריצים כל הדברים האלה כדי שאנשים סוף סוף ידעו שיש כל כך הרבה מה לאכול ולא צריך, הוא מתחיל ככה. איש מוזר מסרב לכל דבר, עוף, ביצים, בקר, דגים, דבש וחלב. מה מותר? מה בכלל נותר? הייתי מת פה כבר מי שימום או מרעב. מה אני אוכל? תקשיבו. אפונה, תאנה, בוטן, בננה, בוטנה, ברוקולי, שקט, חרוב, קרמבולה, בטטה, קרום, אבטיח, קשיו, קומקום, קליפורניה, חומוס, סומסום, זית, שיפון, תפוח, לוז, תפוח, האדמה, תפוז, תירה, שריבה, סבר, שווית, עינה, סובה, במיה, שעורה, שומר, מלון, מלפפון, תמר, אספרגוס, מנדרינה, מקדמיה, נקטרינה, דלורית, חיטה, חרדל, חבושי, בולט, שועל, חמוצית, תוכמנית, אבוקדו שעונית, תרד, דקל, פומילית, פלפלת, פטל, אשקולית, פטריה, פשטן, פפאיה, דובדבן, פקן, פיטאיה, סלרי, שזיף, חציל, בזיליקום, קקאו, ברזיל, וביקי, שוק, רישה, שפק, סלג, עד השעה, אמרנט, עגבניה, אפרסמון, חמניה, שלף, שום, משמש, קוסמת, גזר, מניות, חזרת, סויה, חסדלה, תננס, גויה, וליצ'י, אגס, ברקינמון, הפרסק בצל כמון, תרד אקל, תוד לימון, פומלו, רוזמרין, רימון, קולורבי, קופס, מנגו, פטרוזיל, יפול, פיטנגו, אורץ, נון, בצל ירוק, קינוע, קיווי, ארטישוק, כן, זה נכון, אין שום גיוון, כל יום אותו ניגון, אז הפעם מציע את הטעם להפתיע, תרמח ותוקע רע, הצלתי ציפור, אופה רע.